כשעושים רילוקיישן, בשביל להרגיש בבית, נרדמים עם הסמיכי מהארץ. אבל יש עוד דבר שמעניק ביטחון. דיוויד שילד, ביטוח רפואי לישראלים בחו"ל. להצטרפות www.davidshield.com. של היסטוריה, מלא תמונות על הקיר של טבריה של פעם, ממש תמונות עתיקות. כן, יש כן. לדעתי אפילו תמונה של אמא של ססון. של ססון? של ין? לא, תמונות עתיקות. אוקיי. וזהו, אז זו הייתה חוויה כיפית ללילה אחד, כזה מין אוברנייט, אתה יודע, במלון אירופה. אז חזרת שישי, אנו כאילו לא קראת. לא, רגע, ואז למחרת בבוקר נסענו לאנגב, לצביקה, חבר שלנו, לחוף של אנגב עצמו, וזה, ואתה נכנס עם סירה למים.